על הצטיינות בסמסטרים אביב תשע"א וחורף תשע"ב. אני מתכבד תחילה להציג את יושבי בימת הנשיאות, פרופסור משה סידי, משנה לנשיא לעניינים אקדמיים, פרופסור יהודה אסרף, סגן דיקן לימודי הסמכה, ופרופסור הלל פרט, דיקן בית הספר ללימודים מוסמכים. שמי נוח גליל, אני משמש כחבר סגל ודיקן הפקולטה להנדסה אזרחית וסביבתית. אני שמח להנחות הערב טקס חשוב זה. לפתיחת הערב אנחנו נתחיל במוזיקה. אני שמח להזמין אל הפסנתר את המעבד המוזיקלי עמית בלום, שהוא בוגר הפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה ומזון, ואת הזמרת רננה גרשוני פורן, דוקטורנטית ומתרגלת מצטיינת בפקולטה לכימיה. השניים יבצעו את שירו של אלטון ג'ון, Your Song. בבקשה.